מתקשר זה מאוחר, לא שמת לב, אני לא ישנה. בואי לבקר רק לקפה, אתה אומר שכחת. מה אתה לא זוכר? אני לא שותה קפה, רק תה, אוקיי, יש לי גם תה, רק תבוא, אני יוצאת, כאילו אין לי ברירה. משמרת לילה אצל ברוך בדירה. בריא זה לא בריא לי, אבל תורם ליצירה בריא. ואל תגיד לי שנתחיל מההתחלה. אז באתי, ישבנו, ראינו יחד סרט. מה שקרה אחר כך, לא מספרת. מצטערת, אין סיבה להיכנס לדקויות. לפעמים אני לומדת מטעויות. המשמרת התארכה, עשיתי שעות נוספות. הייתי צריכה לדעת. קפה של ברוך בא תמיד עם תוספות.